ויטמינים, כתבה ריקי זקן. חבורת הויטמינים לגופנו חיוניים. כל ויטמין עוזר בדבר אחר. כל ויטמין חשוב, כל ויטמין ראוי ונחוץ, ואם קצת חסר, מוסיפים מבחוץ. ויטמין A שומר ראיית לילה, משפר. ויטמין בי שמח, עוזר לגוף לצמוח ולהתפתח. ויטמין C מחזק את מערכת החיסון ומגן מפני צינון. ויטמין D חודר לכל נמש כאשר נחשפים לשמש. חבורת הויטמינים לגופנו חיוניים. כל ויטמין עוזר בדבר אחר. כל ויטמין חשוב, כל ויטמין ראוי ונחוץ, ואם קצת חסר, מוסיפים מבחוץ. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעובבים, כולם אוהבים.
כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. הגוף שלי, כתבה ריקי זקן. הגוף שלי, רק שלי, פרטי. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. מרשה לשמש להתקרב. הגוף שלי, רק שלי, אישי. את כל מה שיש לי, אני אומר במילים. את גופי, איני חושף, איני מראה לאחרים. גופי, אינו אוהב, זרים. הגוף שלי, רק שלי, כן כל האיברים. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. אני מרגיש מתי להתקרב, מתי אני מחבב. על כל גופי, אשמור היטב. פרטיות, אני אוהב. קוראים לזה שמחה. כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות. גם האף פתאום שמח. האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חככה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה. גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות, ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חככה, קוראים לזה שמחה. זכר ונקבה, כתבה ריקי זקן. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה, יש שלוש ויש שלושה. הוא נסע, היא נסעה, הוא ישב, היא ישבה. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה. חבר אחד, חברה אחת. הוא יפה, היא יפה. שני חברים, שתי חברות. הם טובים,
הן טובות. אתה אחד שלומד, את אחת שלומדת. בעברית, זכר ונקבה, אומרים אחרת. סלט רגשות, כתבה ריקי זקן. המצרכים, שתי כוסות שמחה, אחת כוס סליחה, שתי כפות שלום, אחת כף הצלחה, חצי כוס מתרגשת, קמצוץ מתיקות עדינה, אבקת ידידות ולבבות נקישות. אופן ההכנה, אם ניקח קצת שמחה, נערבב עם סליחה, נוסיף ברכה לשלום והצלחה. נשחת מצרגשות עם קמצוץ מתיקות עדינה ונשפוך פנימה. נפזר בנדיבות, אבקת ידידות ולבבות לקישוט, טוב לב, אומץ לב, רוחב לב. סלט רגשות מוגש לכל אוהב. כל יום הוא חוויה, כתבה ריקי זקן. יש ימים שקטים כמו שמש, יש ימים רועשים כמו גלי הים, יש ימים נוצצים כמו קשת בענן, יש ימים ירוקים כמו עלה רענן, יש ימים זוחלים כמו שבלול בשדה, יש ימים צועלים כמו היום הזה, יש ימים שעוקצים כמו קקטוס,
יש ימים מעצבנים, כמו יתוש. יש ימים מתוקים, כמו סוכריה. כל יום הוא חוויה.